שלום, מסע אל חיר וברוכים הבאים לדמוקרטיה, ערוץ בשיתוף הציבור, הערוץ שלכם, מכם ואליכם. רגע לפני הבחירות נמצאת איתי כבר שרת התחבורה, יושבת ראש מפלגת העבודה, מרב מיכאלי. שלום, שלום לך, אנחנו כבר מתחילים את השידור ביחד איתך, ובואי נשאל אותך יומיים לפני הבחירות, איך ההרגשה? איפה אני תופסת אותך עכשיו? מרחבה, מסע אל נור. מרחבה, מרחבתן. תופסת אותי... מרחבתן, בדיוק. תופסת אותי בכנס תכף של פעילות ופעילי הקלפיות, והשטח שלנו של יום הבחירות, שבאות ובאים הנה לקבל הנחיות אחרונות, לקחת כל מיני ציוד שצריך, ולצאת מפה עם אנרגיות חדורות וחדורי מוטיבציה ללכת להביא את התוצאה הכי גבוהה האפשרית למפלגת העבודה. כאן התופסת אותי בדיוק. אז אני רוצה לשאול אותך, שרת התחבורה, מרב מיכאלי, אני רוצה, את יודעת, אתם בסוף מפלגה עם הרשימה הכי צעירה, ובסוף אני מנסה להבין למה הצעירים לא נעים בהמוניהם, כמו שאומרים, אליכם, והם נעים בהמוניהם למפלגות אחרות, אפילו יש להגיד יותר קיצוניות. לא יותר קיצוניות, אולי קיצוניות פשוט. קיצוניות? אנחנו לא מפלגה, אנחנו לא מפלגה קיצונית, אנחנו מפלגה... הייתי צריכה להגיד הקיצוניות כן, צודקת. אנחנו, לא, אז צריך להגיד שקודם כל תדעי לך שמפלגת העבודה היא אחת המפלגות הכי צומחות בקרב הקהל הצעיר והצעירה. חד משמעית, אני מאוד גאה בזה. גם העבודה שלנו, שלי ברשתות והקשר עם צעירות וצעירים הוא מאוד מאוד טוב ומשמעותי. נכון שמה שיוצא כלפי חוץ זה באמת צעירים, וצריך להגיד הרבה בנים שהולכים אחרי איתמר בן גביר, כי הם לצערי רואים אותו מנופף באקדח וחושבים שזה כמו במשחקי מלחמה שלהם, וגם הוא משקר להם שזה יפתור משהו. אבל מפלגת העבודה, צריך להגיד, את כל המצוקות הקשות, והן קשות ואמיתיות לגמרי, שמטרידות צעירות וצעירים במדינת ישראל, מפלגת העבודה היא היחידה שיש לה תשובות לזה. ראינו בתחילת הקמפיין הזה שהייתה סוג של גילנות הפוכה כלפי הרשימה של מפלגת העבודה. הפכו את העובדה שיש פה חברות וחברי כנסת ומועמדים, צעירות כאילו ניסו להפוך את זה לחיסרון, אמרו מה זה החסרי ניסיון האלה, רשימת מתנס, אמרו כל מיני דברים שניסו להיות מעליבים. ואני מודה לך שאת מעלה את זה לסדר היום. כן, יש ברשימת מפלגת העבודה א', באמת נבחרות ונבחרי ציבור שהם חדורות וחדורי מוטיבציה ונלחמות ונלחמים על האמת שלנו כמו אף אחד ואף אחת אחרת. עשו את זה בכנסת האחרונה ויעשו את זה עכשיו. עשו את זה בקריירות הקודמות שלהם בשליחות חברתית יוצאת מן הכלל ויעשו את זה עכשיו. ושתיים, מכירות ומכירים מקרוב את האתגרים של משפחות צעירות, של מי שמגדלות ומגדלים ילדים קטנים וילדות קטנות, את המצוקות של הדיור ושל יוקר המחיה, וגם כל אחד מאיפה שהוא או היא באה, מאיזה פריפריה שהיא באה, אם זה ממגדל העמק, אם זה מהחקלאות והמרחב הכפרי. אז ככה שחד משמעית, בואו אלינו, אנחנו המפלגה שגם מכירה מקרוב את הבעיות האלה, כן. גם יש לה אידיאולוגיה שאומרת שהמדינה צריכה להשקיע בפתרון הבעיות האלה, וגם יש לה מקצועיות שיודעת איך לעשות את זה. את יודעת, זהבה גלאון נשמעה אתמול כשהיא אומרת שהיא באים עם אימא של הגוואלד. עד כמה את בגוואלד כרגע? לא, אני לא בגוואלד. אני פונה לאזרחיות ולאזרחים שיש לי המון כבוד והערכה אליהם, ואני סומכת עליהם, ואני יודעת שהם מסתכלות ומסתכלים ורואים את המצב, ומבינות שהסיפור הוא סיפור של הגוש. השאלה היא לא כמה מנדטים יש למפלגה הכי גדולה. זה לא מעניין מי הכי גדול. מעניין האם יש לגוש יכולת להרכיב ממשלה ולמנוע מנתניהו לחזור. ולכן הצבעה למפלגת העבודה היא ההצבעה האסטרטגית הנכונה. שני ניצחונות בפתק אחד. גם ניצחון לגוש, הרכבת ממשלה בראשות לפיד, שהתחייבנו להמליץ עליו, וגם הערכים והיכולות של מפלגת העבודה. ולכן זאת ההצבעה הנכונה. אני פונה לציבור שצופה בנו, ואני אומרת, אני מבקשת את הקול שלכם, מבקשת את האמון שלכם, ואין לי ספק שאנחנו נצא מחוזקות מהבחירות האלה. בסוף, אין בך את החשש הזה? במערכת הבחירות הקודמת הייתה הצלחה מאוד גדולה, אפילו הפתעה. הרמת מפלגה שכבר, את יודעת, כבר כמה וכמה מערכות בחירות קוראים עליה קדיש בצורה כזאת או אחרת, הבאת אותה לשבעה מנדטים. את לא חוששת הפעם, או שאת מאוד סמוכה ובטוחה באנשים שהלכת איתם את הדרך הזאת בשנתיים האחרונות?
קודם כל, אני אף פעם לא שעננה, אני לא רגועה או משהו כזה, אבל אני יודעת ש... את יודעת, לכולם יש ככה נוסטלגיה על הקמפיין הקודם. אמרו לי, כן, אז הייתם חדשים, הייתם הפתעה. היה מאוד קשה. באנו מ-0.3%. היה מאוד קשה. היו הרבה סקרים לא מחמיאים. ואני יודעת שהדרך לבנות חזרה את מפלגת העבודה, להיות מפלגת השלטון שהיא חייבת להיות, זו דרך ארוכה. אני לא ציפיתי שזה יהיה קלי קלות מעכשיו לעכשיו. אנחנו הולכות והולכים את הדרך הזאת מתוך אמונה עמוקה ועזה בדרך. מזמינות ומזמינים אתכם להיות שותפות ושותפים למסע הזה, שהוא להחזיר את מדינת ישראל להיות מה שהבטחנו לעצמנו במגילת העצמאות, להיות מה שמגיע לציבור הישראלית והישראלי. ואני אומרת לכן ולכם, בואו איתנו במניה המשקיעים כשהיא קטנה. זה הזמן. ההצבעה למפלגת העבודה היא באמת נותנת גם את כל הדברים האלה, וגם את הניצחון והמחויבות המוחלטת לגוש. כי אני הוכחתי כבר שאני בשום תנאי לא יושבת עם נתניהו. אז ככה שאת יודעת, זה ממש לא שעננות וממש לא רגיעות. זאת עבודה קשה ומאומצת, וזאת אמונה גדולה בדרך. שרה מיכאלי, אבל את יודעת, בסוף הייתם, ישבתם בתוך ממשלה, שנכון, היא הייתה כמעט מורכבת מכל הדעות, מכל הגוונים, שיש שיגידו ממשלה כמעט בלתי אפשרית להשיג בה את מה שרוצים. האם השאלה, ככל הנראה הולכים לאיזשהו גם איחוד כזה או אחר של מפלגות כאלו ואחרות, האם באמת אולי, בוא נגיד בקדנציה הבאה, אם ותזכו להיות בתוך הקואליציה, האם תצליחו להקים ולהגשים את מה שאתם מבטיחים ומבטיחות לציבור? את יודעת, בסוף, אם זה הרבה מאוד דברים, אם זה תחבורה בשבת, ואם זה הסכם מדיני, ואם זה, את יודעת, העניינים של שוויון או שינוי חוק הלאום. את יודעת, בסופו של דבר יש הרבה מאוד דברים שהבטחתם, ולא הצלחתם להזיז בהם שום דבר בקדנציה הזאת. למה שתצליחו עכשיו? ידענו מראש, זה לא שהבטחנו, ידענו מראש שלא נוכל לעשות את זה כשהחושבות בקואליציה עם נפתלי בנט, אילת שקד, גדעון סער וזאב אלקין. זה לא שהייתו לנו אשליות, ידענו את זה ואמרנו לציבור שלנו, ועדיין הציבור שלנו, אני חושבת בצדק, רצתה להשיג קודם כל ולפני הכל את המטרה הראשונה במעלה, וזה לסלק את נתניהו מחיינו הציבוריים, ולהרחיק אותו ממשרד ראש הממשלה ואת הימין מהשלטון. זה לא תנאי מספק, אבל זה תנאי הכרחי כדי שנוכל להמשיך משם הלאה. מעבר לזה, כל מה שאמרת, ואני מאוד מאוד מודה לך על השאלה הזאת, משום שהגיע הזמן שהציבור יבין ותבין שזאת שאלה של כוח פוליטי. תנו לנו הרבה כוח פוליטי, נוכל להוציא לפועל הרבה יותר מהדברים שאנחנו נאבקות ונלחמות עבורם. אני לא מבטיחה הבטחות ריקות. אני אומרת לכן ולכם במה אני מאמינה. תנו לי כוח פוליטי ואני אגרום לזה שהם יהפכו למציאות. יש, את יודעת, לוסי, אנשים התרגלו בגלל המשבר הפוליטי, ובגלל שכל כך הרבה שנים יש בשלטון הבטחות שווא וסרק, וזה כאילו הפך להיות איזה מין סטנדרט כזה, שאומרים, אני מוטטת שלטון חמאס, ואז מעבירים לו כסף במזוודות. ואנשים לא מאמינות או מאמינים שיש דבר כזה שמפלגה או מנהיגה שאומרת את האמת ומתכוונת למה שהיא אומרת ועושה את מה שהיא אומרת. ואני אומרת, זה מה שאני מאמינה בו וזה מה שאני נאבקת עליו. תנו לי כוח פוליטי ואז תראו שזה יקרה. אבל אל תחשבו שזה לא משנה מי בשלטון. זה מאוד משנה מי בשלטון. תנו לנו כוח, תראו איך זה קורה. את יודעת, שרה מיכאלי, הייתה, ישבה אצלנו היום ציפי לבני בריאיון מיוחד שישודר מחר, ואמרה שהמחנה שאליו היא משתייכת, פשוט נטש את המילה שלום. מפחד להגיד את המילה שלום, לא מסוגל להגיד את המילה שלום. אז יש מילה מכובסת כזאת שאומרים אותה, תהליך מדיני. וזה נראה באמת שאת יודעת, אנחנו מציינים 27 שנים לרצח רבין, שם בעצם הוא מסיים את הנאום שלו בזה שהוא אומר שאנחנו מחויבים להזכיר לעמים, לעולם, שמדינת ישראל מחויבת לשלום. ואיכשהו אנחנו הפסקנו להגיד את המילה הזאת כדי לפחות להגיד שאנחנו מחויבים אליה. מפלגת העבודה בראשותי חוזרת לדרך רבין בצורה הכי חד משמעית, והמילה שלום נאמרת, נאמרת ושוב נאמרת. נאמרת המילה שלום ונאמרת גם המילה ביטחון, משום שרבין האמין בביטחון ושלום, ואנחנו ממשיכות וממשיכים את הדרך הזאת, כמו שאנחנו ממשיכות וממשיכים את הדרך שאומרת להשקיע השקעות בפריפריה, לתת יחס של שוויון ולהתחיל לסגור את הפערים מול החברה הערבית, כמו שאנחנו מאמינות ומאמינים במדינת ישראל שנותנת
יחס ראוי לכל האזרחיות והאזרחים שלה. אז המילה שלום במפלגת העבודה היום מאוד נוכחת, לא בכדי. אנחנו ארגנו אתמול את עצרת הזיכרון ליצחק רבין, שגם בה הייתה לנו, לשמחתנו, ציפי לבני באה לדבר בה, ואני באופן אישי עמדתי שם על הבמה ואמרתי את המילה שלום פעמים רבות ביותר, כי זה מה שאנחנו מאמינות ומאמינים בו. אני מאמינה שביטחון אמיתי נובע בראש וראשונה משלום, כמו זה שלנו עם מצרים, כמו זה שיש לנו עם ירדן, וכזה שאנחנו חייבות וחייבים להשיג גם עם שכנותינו ושכננו הפלסטינים. שרה מיכאלי, בסופו של יום, עד כמה את חושבת בעצם שגם במחנה שלכם תרמתם להתגברותו של איתמר בן גביר בסקרים ובפופולריות? איתמר בן גביר הוא בן טיפוחיו של ביבי נתניהו, הוא זה שהכניס אותו לכנסת, הוא זה שנתן לו את הלגיטימציה, הוא זה שהספק לו את הבמה, הוא זה שמשתף איתו פעולה מאז 93 ועד היום. אני מציעה לא להיגרר להלקאה העצמית המקובלת במרכז שמאל, אלא לחזור להאמין בעצמנו, לחזור להאמין בדרך שלנו, לא למרוח, לא לטשטש, לא לנסות באמת לבלבל ולהרבב, אלא להגיד את הדברים. אנחנו מאמינות ומאמינים בשוויון מגדרי, אזרחי, חברתי, כלכלי. אנחנו מאמינות ומאמינים בביטחון ובשלום. אנחנו מאמינות ומאמינים בחופש דת וללכת להילחם על זה. זאת האמת שלנו. אנחנו נלחמות ונלחמים עליה בכל הכוח. ומספיק כל הזמן להגיד איפה אנחנו לא בסדר. ההתמכרות לדבר הזה לא מקדמת אותנו לשום מקום. להפך, אנחנו מביאות ומביאים את מה שמדינת ישראל זקוקה לו על כל חלקי החברה הישראלית. ואנחנו נלחמות ונלחמים על זה. ולכן אני מפצירה בכן ובכם לבוא להצביע למפלגת העבודה. זאת... משום שהיא מביאה גם את העיקרון, גם את העקרונות האלה, וגם את הניצחון של הגוש. אגב, זאת הייתה אחת הסיבות שבעצם אמרת את מה שאמרת? שבעצם רבין נרצח בשיתוף פעולה של נתניהו? שלא חששת להגיד את המשפט הזה? רבין? שרבין בעצם נרצח בשיתוף פעולה עם נתניהו, זאת אחת הסיבות שאמרת שהגיע הזמן, כשאת אומרת הגיע הזמן לא לחשוש, לבוא ולהגיד את מה שיש לנו להגיד ולשים את זה על השולחן, זאת הייתה אחת הסיבות שאמרת את מה שאמרת? אני לא חושבת שאמרתי משהו יוצא דופן. ההסתה נגד יצחק רבין הייתה פוליטית, הייתה מאוגנת, היא בהובלת נתניהו ושותפים אחרים, היא נמשכת מאז 93 ועד עצם היום הזה, היום היא לא נגד רבין באופן אישי, כי הוא כבר נרצח לאסוננו הרב, אבל נגד הזיכרון של מה באמת היה, יש ניסיון לשכתב את ההיסטוריה, להסתיר, למנוע מהציבור לדעת את האמת, ובעיקר יש המשך הדלגיטימציה לערבים, לשמאל, למפלגת העבודה, לאנשים מסוימים שעומדים בראש המחנה האידיאולוגי הזה. ואני חוזרת ואומרת את הדברים שכן, לא רק מה שלא, לא נגד, נגד נתניהו חד משמעית. נתניהו צריך לצאת מחיינו הפוליטיים כדי שנשקם את מדינת ישראל. אבל אנחנו אומרות מה אנחנו כן מאמינות ומאמינים בו. את זה אנחנו אומרות ואומרים בפה מלא. גם את השלום, גם את הביטחון, גם את השוויון הכלכלי-חברתי, גם את השוויון המגדרי, גם את היחס לחברה הערבית, כל הדברים האלה ועוד. את אלה כן. אנחנו אומרות ואומרים בפה מלא, ועל זה אני נלחמת, ואת זה אני רוצה לקדם. לפני שאנחנו מסיימים שאלה של הצופה שלנו מהבית, אני רוצה לשאול אותך, אליס שריאל, שריאל רצה לשאול אותך שאלה, תכף אנחנו נעבור לשאלה שלו, אבל אני רוצה כן לשאול אותך, לאחרונה את עושה הרבה מאוד וידאוים בשפה הערבית, יש כאלה שאומרים... זה כל השנה, זה לא לאחרונה, בוא נגיד שהם תפסו תאוצה, אני חייב להגיד במיוחד עכשיו בתקופת הבחירות. הערבית שלך מדהימה ואף השתפרה, אני אגיד לפחות, השתפרה בצורה מדהימה בתקופה האחרונה. יש כאלה שאומרים, בוא נשפו לשרת התחבורה מיכאלי, שהיא באה, פונה, משתדלת ופונה בשפה הערבית, ויש כאלה שבאים ואומרים, קצת מתנסה מה שהיא עושה כלפי החברה הערבית. איך זה מתקבל מהצד שלך? אני לשמחתי רואה בעיקר תגובות מאוד מאוד טובות, וגם באמת כל מי שמכירה אותי ומכיר אותי יודע שאין בי גרם התנשאות כלפי אף אדם בעולם. לא משנה מאיזה שפה, מאיזה עדה, מאיזה מוצא, מאיזה דת, מאיזה לאום, מאיזה מגדר, מאיזה כלום. אני לא מתנשאת פשוט, אני פשוט לא מתנשאת. אבל אני אגיד לך מה עם הערבית. קודם כל, הסיבה שהיא השתפרה זה בגלל ש... את יודעת שכשבאתי לפוליטיקה, אני למדתי ערבית 8 שנים לפני שבאתי לפוליטיקה. באתי לפוליטיקה כבר לפני עשור,
וכשבאתי לפוליטיקה הערבית שלי הייתה ממש טובה. אבל כשניסיתי לדבר עם אזרחיות ואזרחים ערבים בישראל, היו אומרים לי, אהלה, שתקם ניחה, ומיד עוברים לדבר איתי בעברית. ואם נגיד פלסטיניות ופלסטינים, אז היו אומרים לך, אהלה, שתקם ניחה, ומיד עוברים לדבר איתי באנגלית. ולא הייתה לי התעוזה הנדרשת בשביל להתעקש לדבר איתם בערבית, וככה היא הלכה והחלידה. ובשנה, שנה ומשהו האחרונות פשוט החלטתי לחזור ולדבר ערבית בכל הכוח. אז התרגול מחזיר אותה, ברוך השם. אז אני אשאל אותך בערבית, אחרי שנקים את הממשלה, כן. אני אשאל אותך בערבית, ليش الوسط العربي بصوتش لحزب العمل? عشان العمل هو الامل بصراحه מפלגת העבודה היא זאת שמאמינה באמת האיעה בשילוב, במוסווה, בסלם. באמת ובתמים. כן, אני שאלתי את... אין לי מילה יותר עמוקה מזה להגיד את זה. כן, אני שאלתי את השרה מיכאלי, בעצם למי שלא יודע על איך הוא תלמדו ערבית, ושאלתי אותה למה בעצם בסופו של דבר באה החברה הערבית לא מצביעים למפלגת העבודה. לא תיאמנו, אבל... אני עניתי לך למה ישר, למה להצביע, לא למה לא להצביע. כן. לא, את אמרת לי ישר למה להצביע, אבל אני אמרתי, שאלתי למה בעצם הערבים הפסיקו להצביע למפלגת העבודה, וזה, את יודעת, אנחנו... זה סיפור ארוך וכואב, לא ניכנס אליו עכשיו. אני אומרת למה כן להצביע, עשן אל עמל הוא אל עמל, באמת. כן, אל עמל הוא אל עמל, זאת הפנייה בערבית. רק לסיום, שאלה שלנו מעט השותף של דמוקרטיבי, אלי שריאל מכפר ויתקין, תשמעי את השאלה, בבקשה, השרה מיכאל. שלום, כאן אלי שריאל, והשאלה שלי לשרה מרב מיכאלי היא, האם את מתכננת להישאר במשרד התחבורה בממשלה הבאה ולעבוד על התוכניות והפרויקטים שהתחלת בנוכחית, או שאת מתכננת לנסות ולקבל את משרד האוצר בקדנציה הבאה? אז התשובה לזה היא מאוד ברורה. אני מאוד מאמינה במשרד התחבורה במה שעשיתי, ועשיתי ועשינו שם מהפכה גדולה. באמת הפכנו את הפירמידה לחלוטין. ובאמת הישגים אדירים. היום הזכירו לי כל מיני דברים שעשינו, ווואלה, מרוב דברים כבר אפילו לא זכרתי חלק מהם. אני מתכננת לשמור את משרד התחבורה במפלגת העבודה בכל מקרה, אבל הסיבה שאני אומרת משרד האוצר, זה משום שמשרד האוצר משפיע על היכולת לעבוד בכל שאר המשרדים בצורה מאוד משמעותית. גם היכולת לעשות את מה שאני מאמינה בו במשרד התחבורה, תלויה במדיניות כלכלית חברתית אחרת שנדרשת לשיטתנו במשרד האוצר. ולכן אני רוצה שיהיה לי מספיק כוח פוליטי שנוכל לעשות גם וגם. אז בעצם תשאירי את... בואו, עזרו לנו להשיג את הכוח הפוליטי הזה. לא, מכיוון שאת אומרת שאת תמיד אומרת את האמת, אז בעצם את אומרת שאת תשאירי, את תרצי את התיק, אבל את לא תרצי לנהל את התיק. אני מאוד ארצה, אני מאוד נהנית במשרד התחבורה, אני מאוד אוהבת את מה שאני עושה, אני מאוד ארצה, אבל אני רוצה להצליח לעשות עוד יותר. אני רוצה להצליח להשפיע א' על המדיניות במשרד התחבורה ממשרד האוצר, ושתיים, להשפיע גם על המדיניות במשרד הבריאות והחינוך והרווחה במקביל לזה. כן. שרת התחבורה מרב מיכאלי, בהצלחה. מי ייתן ולא נגיע לבחירות שישיות, כמו שאומרים, לכו לישון, שתוכלו ללכת לישון. לא מיד אחרי התוצאות, כמו שעשו בעבר, אבל כדי שתוכלו לחזור לישון אולי בסוף השבוע. ירד, כן. עזיזתי, שוקרן ג'זילן, ואני אגיד שוב, לאילק. בואו להצביע, מבקשות את הקול שלכם, מבקשות את האמון שלכם, כן. מבטיחות להצביע אותו. בכלל, כאזרחים במדינה הדמוקרטית, חובה לצאת להצביע. תודה רבה לך, השרה מיכאלי, תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטי וי, התוכנית והערוץ הזה אפשרי רק בזכותכם ובזכותכם. בינתיים, עד מחר, סלמת.